שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. יש לי דילמה. אני אשתף אתכם. קניתי קופסה של קיסמי שיניים, ואני לא יודע איפה לאחסן אותה. בחדר האמבטיה או במטבח. מטבח. באמבטיה מצחצחים שיניים ודואגים להיגיינת הפה, לכן אני אשים שם את קופסת הקיסמי שיניים. מצד שני, במטבח אוכלים ואז נתקעים דברים בשיניים ואתה רוצה לנקות את זה. אז אני אשים במטבח, אני לא יודע איפה לשים. לא משנה. חבר שלי זכה בסכום כסף נכבד באופן פתאומי. והוא שאל אותי, במה כדאי לי להשקיע, נועם? יש לו מין קול כזה מוזר. במה כדאי לי להשקיע? נועם, קוראים לי נועם, כן. אז חשבתי על זה הרבה. במה כדאי להשקיע? איזה השקעה תניב רווחים? בסוף הגעתי למסקנה שהכי כדאי להשקיע במאפייה. להיכנס שותף למאפייה קיימת, או להקים מאפייה משל עצמך. למה אתה חושב שכדאי לי להקים מאפייה משל עצמי, נועם? למה זה כדאי לי להשקיע? כי אז תחשוב על זה. תחשוב על זה. אם אתה תקים מאפייה, אז הסחורה שלך תלך כמו לחמניות טריות. זו עצה טובה, נועם. אחרי זה אני והחבר הזה הלכנו למופע סטנדאפ. והסטנדאפיסט היה גרוע. בוא נעיף עליו עגבניות, נועם. בוא נעיף עליו עגבניות. מאיפה יש לי עגבניות? כאילו... מישהו בכלל מעיף עגבניות? מישהו פעם מעיף אי פעם עגבניה על מופיע גרוע? מישהו עשה את זה? אי פעם בעולם? מאיפה זה הגיע הביטוי הזה? להעיף עגבניות על המנהג הזה? להעיף עגבניות על מופיע גרוע? מה? כאילו מה, מאיפה זה התחיל? במאה ה-17 היה מופע סטנדאפ של ליצן החצר שבא להופיע ביריד חקלאי, ואז בא לדוכן העגבניות, לא אהב את מה שהוא שמע, והוא העיף עגבניות, ומשם הגיע הקט. כאילו, אם בן אדם קובע עם חברה שלו ללכת למופע סטנדאפ, הוא צריך להכין מראש עגבניות בכיסים, למקרה שיהיה גרוע הסטנדאפ, אתה צריך להכין כיסים מיוחדים עם מחיצות של זה לא ילכלך. איך אני שונא עגבניות? איך אני שונא עגבניות? זה מין גרעינים כאלה מגעילים. ואין פלחים. אני אוהב פירות עם פלחים. נגיד, קלמנטינה, אתה פותח אותה, היא חגיגית כזאת. אתה פותח, מישהו רוצה פלח? מישהו רוצה פלח? אני אוהב מאכלים עגולים שמחלקים לדברים משולשיים. כמו פיצה נגיד, פיצה אתה חותך, זה חגיגי כזה, קחו משולש, קח פטריות, עוגה, עוגה זה משהו עגול שאתה מחלק לפרוסות עוגה, בבקשה תאכל, חגיגי, מה זה עגבניה, תחתוך אותה, היא כזה, איזה פרי מסריח עגבניה, או ירק, לא משנה.